אם זה לא היה מספיק מדאיג, ההרצאה הבאה נקראת זהירות סכנה. כן, תודה רבה לגיא. אני רוצה להזמין את לימור ברן, קודם כל, תרפיסטית ומנחה בתחום המיני חברתי מצוות שיחה. בבקשה. טוב, בוקר טוב לכולם. שמי לימור ברן, אני תרפיסטית ומנחה בתחום המיני חברתי מצוות שיחה. שוב רוצה להודות לפולה ולמכון חרוב, ככה, על השותפות ביום הזה. אני לא אלאה אתכם ברקע המקצועי שלי, אני רק אגיד שבשנים האחרונות אני עוסקת בתחום המיני, בתחום המיני חברתי, גם בחינוך מיני, גם בערכות סיכון, וגם בטיפול במתבגרים ובוגרים פוגעים. עובדת גם קצת עם מכורים למין, ואני מודאגת. אני ממש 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 מודאגת. מה שפוגשים בכיתות, בחטיבות הביניים ובתיכונים, אז מה שפוגשים בכיתות ובחדר הטיפול ובזמן הערכות סיכון, הוא מאוד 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 מטריד ומדאיג. וככה, בהמשך למסרים שפולה ביקשה מאיתנו למסור, אנחנו, חוץ מהשני מסרים שתכף תראו, אני באמת הייתי רוצה שנצא מפה עם איזושהי קריאה שאנחנו צריכים לעשות משהו, כולנו. גיא דיבר יותר על המרחב הפורנוגרפי, אנחנו בהרצאה עכשיו ננסה לרדת יותר להצטמצם לפורנוגרפיה. יכול להיות שיהיו קטעים, לא נראה פורנוגרפיה, אבל כן נראה שלושה קטעים, קטע אחד מכתבה ששודרה בערוץ 2 ועוד שני קטעים מסרט, מה? אוקיי. מסרט צרפתי, אני אחרי זה אסביר לכם, הקטעים הם רעיונות. זאת אומרת, מראיינים בני נוער, אבל עדיין הם לא פשוטים לצפייה, וחשוב לי להגיד את זה מראש. אז מה בעצם אני רוצה להגיד? התחושה היא שבעידן שאנחנו נמצאים בו, בעצם אנחנו עדים לאיזושהי מגפה שקטה, שככה מזדחלת לה, והיא המגפה של צריכת הפורנוגרפיה. הטכנולוגיה שכולנו מאוד מאוד נהנים ממנה, הנגישה, אפילו בטווח של השלוש-ארבע שנים האחרונות עם הטאבלטים והתקשורת הסלולרית, בעצם מאפשרת לנו וגם לילדים להיות נגישים לאינטרנט, להיות בנגישות מלאה לאינטרנט, בכל רגע נתון. כבר לא צריך להיכנס למחשב בבית, כבר אי אפשר להגיד להורים, טוב, תשימו את המחשב בסלון. זה כבר לא, זה כבר ממש ממש לא רלוונטי, כי זה נמצא כל הזמן. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה שאנחנו ננסה להראות שבאמת קיים קשר בין צריכת פורנוגרפיה להתנהגויות סיכון, גם כניסה למצבי סיכון, גם סיכון להתמכרות לפורנו וסיכון לביצוע פגיעות מיניות. אנחנו נתחיל בקצת נתונים. כתוב פה שגיל החשיפה הממוצע הוא 8-9. היה נהוג עד לא מזמן לדבר על גיל חשיפה ממוצע שהוא 11. ממש בנתונים עדכניים מדברים, בכל מקרה מדברים על ירידת גיל החשיפה כל הזמן. כרגע זה עומד על 8-9, וכשאנחנו מדברים על גיל ממוצע, זה אומר שיש ילדים שבעצם נחשפים כבר בגילאים צעירים יותר. אנחנו נראה אחר כך רעיון עם אחד שנחשף בגיל 5. החשיפה יכולה להיות ממש מקרית, ואני חושבת שהרבה פעמים בגילאים האלה היא בדרך כלל מקרית. או חבר של, או אח של, או שהקלידו חתלתולים, או פרפר. מילים שהן דו משמעיות, גם דורה, נכון, אבל מה?
הן כאילו שייכות לעולם הסקס ממזמן, אבל חתלתול באנגלית, אני לא צריכה להגיד לכם איך אומרים חתלתול באנגלית, ושוב, הילד יחפש ביוטיוב או בגוגל, הוא יצטרך לעשות עבודה לבית ספר, והוא יחשף לתמונות פורנוגרפיות. במחקר של דוקטור אביגיל מור ממכללת תל חי שנעשה ב-2012, נמצא ש-92% מהנערים שגולשים באינטרנט, אני חושבת שזה נתון היסטרי, צורכים פורנו, זה כבר לא נחשפו, צורכים פורנו בתדירות של בין מספר פעמים בשבוע למספר פעמים בחודש. עוד פעם, 92%. זאת אומרת, זה כאילו הדבר הכי נורמטיבי, מה יותר נורמטיבי מ-92% שצורכים פורנו, בגילאי 14-18. אז מה יש לנו בפורנוגרפיה? אמרנו כבר שהיא זמינה נגישה חינמית, בניגוד לסמים אחרים, אני אחר כך אסביר למה אני קוראת לסם, מאוד מסקרנת, דרך אגב, ילדים צעירים מאוד כשהם נחשפים, הם הרבה פעמים מרגישים גועל ותחייה ורתיעה מהתמונות שהם רואים, גם לא מבינים מה הם רואים, אבל מבחינה מוחית זה בכל זאת, תכף נדגים את זה, ובכל זאת נצרב להם במוח. אמרנו, נורמטיבית, שוב, 92% הכי נורמטיבי בעולם. כמות החומרים שמשתתפים בחגיגה, החומרים המוחיים שמשתתפים בחגיגה היא גדולה. אפינפרין, דופמין, סרוטונין, אדרנלין, כל החומרים האלה גילו שהם משתתפים בעת הצפייה בפורנו, והם אלה שיוצרים את התחושת הקלה ואת תחושת אופוריה אצל המשתמש. שוב, אני רוצה להדגיש שאצל ילדים זה יכול להיות מעורב בתחושות נוספות, אבל מבחינה מוחית זה מה שקורה. מהווה מנגנון לביסות רגשי, את זה אני אדגים אחר כך קצת יותר בפירוט, ואצל אנשים שמתמכרים לפורנו, זה בעצם שימוש בפורנוגרפיה הופך להיות דפוס ההתמודדות המרכזי, כמו אצל מכורים אחרים לסמים. זאת אומרת, כמו בשימוש בסמים אחרים. דוקטור מגי אטינגסון, שהיא נציבת הילדים, באנגליה יש משרד לנציבות ילדים, היא טבעה את המושג diet of pornography, והיא בעצם אומרת, עד לפני כמה שנים היה כתוב לנו בטלוויזיה ובקולנוע, הייתה הגבלת גיל הצפייה. כן הצלחנו, לא הצלחנו, אבל לפחות היה ניסיון לעשות התאמה בין תכנים לגיל. היום בגלל הנגישות, כל הילדים חשופים, בעצם חיים על תזונה פורנוגרפית. דרך אגב, חודש אחרי תכף אני אראה דוח שהיא פרסמה, חודש אחרי פרסום הדוח הזה, דייוויד קמרון, ראש ממשלת בריטניה, יצא בקריאה לעשות את הדיפולט במחשבים הפוך. זאת אומרת, זה לא שאם אתה רוצה לחסום אתה צריך לעשות פעולה, אלא אם אתה רוצה לצפות, אתה צריך לעשות פעולה. אני לא יודעת אם זה כבר בוצע, אבל זה המצב באנגליה כרגע. מה? נכון, והוא מבקש להכיל את זה על האינטרנט. היא עשתה, בעצם הדוח שלה הוא מבוסס על ניתוח עומק של 276 מחקרים, זה המון, שנערכו באנגליה ושניסו לבדוק את הקשר בין פורנו איך פורנו משפיע על התנהגות מינית ובכלל, והממצאים שהם מצאו, אני חושבת שזה, אני אזהר ואגיד, אני חושבת שזה פעם ראשונה בעצם שמצאו במחקרים קשר, תמיד דיברו על מטעם, על סבירות ש,
אבל אני חושבת שזה פעם ראשונה שממש הוכיחו שקיים קשר בין פורנו לבין הקדמת גיל הפעילות המינית, התנהגות מינית מתירנית, התנהגות מינית מסתכנת וכניסה למצבי סיכון, התנהגויות סיכון אחרות כמו שימוש באלכוהול וסמים, יותר סקסטינג, גיא דיבר על זה, אז ריבוי של ככל שאתה צופה יותר בפורנו, התכנים המיניים שאתה שולח בהודעות טקסט, אחוז התכנים גדול יותר, וקשר להטרדות מיניות, אלימות מינית ופגיעות מיניות. שוב, למיטב ידיעתי זה משהו מאוד חדשני בייצוב הקשר הזה בין הפורנוגרפיה לביצוע של הטרדות מיניות ופגיעות מיניות. המין בפורנוגרפיה למעשה מתקיים בלי שום קשר למציאות או להקשרים הטבעיים שלו. זמן הגירוי, זמן הגירוי של האישה למשל הוא אפסי לעומת מה שאנחנו יודעים שקורה במעגל התגובה המינית. המשך האקט, היכולת של גברים להחזיק זקפה של חצי שעה, שעה, עברי הגוף שמשתתפים, כל הקונטקסט של זמן ומרחב, אין לפני, אין אחרי, יש אנשים מצולמים באקט מיני בלי שום, בלי שברור איפה זה, מתי זה, לפני מה, אחרי מה, כל הקונטקסט המציאותי בעצם לא קיים. אין את כל המרכיבים החברתיים והפסיכולוגיים של חיזור, פיתוי, סירוב, אין סירוב, כולם מסכימים לעשות הכל. השימוש באמצעי הגנה ומניעה הוא מאוד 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 מצומצם. רואים מדי פעם, אבל הוא מאוד מאוד מצומצם. בדרך כלל מגעים אנליים, אורליים, מכל הסוגים, גם מעבר מסוג מגע אחד לשני, בלי שום התייחסות לכל הנושא של הגנה ומניעה. מין ורגש ברור לא מחוברים, לא קיים, רגש לא קיים בכל התכנים הפורנוגרפיים. גיא דיבר קצת על החיבור בין מין והשפלה וכוח, אירוטיזציה של יחסי כוח. זה דבר שהוא מאוד נוכח, גם פולה הזכירה את זה וזה גם מופיע כנראה בחומר שאני לא ראיתי אותו. התנהגויות יוצאות דופן מוצגות כמאוד מאוד מהנות, שוב בלי שום התייחסות בעצם לנורמטיביות או למציאות, כמה זה יכול להתקיים במציאות, ודימוי גוף מוקצן. אז חשוב להגיד שחוץ מהנושא של מריטת שיער הגוף, שחקני פורנו נדרשים הרבה פעמים להבהיר בכל מיני אמצעים, אזורים מסוימים באור שלהם, כמו פי הטבעת, כמו הפטמות. אנחנו מקבלים בעצם גוף שהוא, גופות, סליחה על הביטוי, גוף של אישה, גוף של גבר, שהוא לא, גם לא מציאותי. זאת אומרת, עובר כל מיני ניתוחים, גדלים של איברים וכולי. טוב. אני מניחה שיושבים פה אנשי מקצוע, אני מניחה שרובכם מכירים את המושג של רצף התנהגות מינית, אני בכל זאת אקדיש לו רגע ואני אגיד מה, איך אנחנו רוצים היום בהרצאה להסתכל עליו. נהוג לראות התנהגות מינית כמצויה על רצף, שבקצה האחד של המיניות הטבעית, הבריאה, הנורמלית, שכולנו רוצים שהילדים שלנו יגדלו לתוכה. ובתוך החיפוש וההגדרה של מה מתאים לי, מה לא מתאים לי, האם המקום מתאים, האם ההקשר מתאים וכולי, בגבול הזה שבין ההתנהגות המינית המותאמת להתנהגות המינית הלא מותאמת, שם אנחנו נדרשים כהורים, כמחנכים, כאנשי טיפול, לשים איזשהו גבול לעזור להם לחזור לטווח של ההתנהגות המינית הבריאה. שוב, זה, כמו שגיא אמר, זה משהו שהוא נרכש, ולכן בתוך הדיאלוג של הילד
בהתפתחות ובמעבר מהילדות לבגרות, אנחנו צריכים לעזור לו לסמן את הגבול בין ההתנהגות הנורמטיבית והבריאה לבין הלא נורמטיבית או הלא מותאמת. אם אנחנו לא מסמנים את הגבול הזה בצורה ברורה, אז יש נטייה לזלוג ברצף לעבר התנהגות מינית מסתכנת, בשלב היותר חמור להתמכרות למין או לפורנו בהקשר של היום, ובשלב הכי חמור לביצוע פגיעות מיניות. מה שאנחנו בעצם רוצים לטעון שהפורנו משפיע על כל הרצף הזה ומגביר את הווליום של, את כל הווליום של ההתנהגות של הרצף הזה, וככל שהחשיפה לפורנו תהיה מוקדמת יותר, וככל שהאינטנסיביות של השימוש בפורנו תהיה גדולה יותר, אז ככה אנחנו נראה שהעוצמה גדלה ובעצם יש לנו יותר זליגה לעבר ההתנהגויות המסתכנת, ההתמכרות והפוגעת. אני אנסה ככה להדגים כל אחד מהדברים, אבל אני רוצה לשאול קודם כל, האם הגבול שאנחנו אמורים להציב שם בין, בשקף הקודם, בין הירוק לכתום, האם הגבול הזה הוא ברור? האם אנחנו יודעים מה זה פרטי וציבורי בימינו? אני רוצה לספר לכם שאם אתם זוכרים את השקף של גיא של מה בני נוער חושבים על מין, אני רוצה לתאר לכם את הסיטואציה. נכנסתי לכיתה חטא או טט, אני לא זוכרת, ביקשתי מהבנים והבנות להתחלק לשתי קבוצות, לא שומעים? ליחזור, טוב. ונתתי לכל קבוצה שני פלקטים, אחד היה כתוב עליו מין, אחד זוגיות, ביקשתי מהם לרשום את האסוציאציות שלהם. הבנים הסתערו מיד על הפלקט של המין. הבנים בלי שום בעיה, אחרי שהם מילאו בקדחתנות את הפלקט שראיתם, פתחו את הפלאפון שלהם וניסו לגלוש. אני בשיעור, הם מכירים אותי 5 דקות, הם נמצאים במרחב הכי ציבורי. ניסו לבדוק אולי הם שכחו במקרה איזה קטגוריה או איזה תנוחה. הם לא הבינו גם למה אני לא מאפשרת להם לגלוש בטלפון, לבדוק אם חסר איזה משהו. הם גם לא הבינו למה כשאספתי את את האסוציאציה שלהם על הלוח, למה את החלק שלהם אני לא כותבת. כי לא רציתי להציף את כל הפורנו הזה, להעלות אותו על הלוח. אז כל המושג של פרטי וציבורי ממש ממש לא ברור, ואני שוב שואלת אם לנו הגבול ברור. הייתי לפני שבועיים שלושה בהרצאה להורים באיזושהי פנימייה, על תקשורת הורים ילדים בעידן הווירטואלי, ואחת האימהות שאלה גם בהרצאה וגם ניגשה אליי אחר כך, למה לא מתאים לקיים יחסי מין בשטח, בחצר באיזשהו מקום? כן, את פתחת עליי זוג עיניים, כי איפה הילדים יקיימו יחסי מין? זה ילדים שגרים בפנימיה. אז זה בסדר אם הם ילכו רגע לאיזשהו מקום נידח בחצר ויקיימו שם יחסי מין. אז גם לנו המבוגרים הגבולות כנראה לא מספיק ברורים. דמיון ומציאות, על זה אני חייבת לספר לכם סיפור לאו דווקא של נער, אלא של, יש לי מטופל מכור למין בן קרוב ל-50, מהנדס תוכנה תואר שני, בן אדם מאוד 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 חכם ומוכשר ומצליח. וכשהוא הגיע לטיפול, הוא סיפר שהוא לא רואה פורנו, אבל הוא מכור למצלמות שבהם רואים יפניות שעושות מסאז'ים אירוטיים לגברים. והוא אמר, זה לא פורנו, אבל זה מה שאני רואה. שאלתי אותו, הבנות שעושות את הנשים שעושות את המסאז'ים הן כולם יפות, חתיכות, כן, מאוד. והגברים שעושים את שבאים לקבל מסאז' הם כולם
מדוגמים, או שיש גם כל מיני רופסים וכולי. לא, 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 כולם... ואתה לא מבין שזה מבוים? לא, אבל כתוב שזה במצלמה ביתית ש... אז גם בן אדם באמת משכיל, חכם, לא מצליח לעשות את ההפרדה בין דמיון למציאות. להבין שמה שרואים זה הכל מבוים, לא מתקיים במציאות. על אחת כמה וכמה ילדים, מטופל שעשיתי לו ערכת סיכון לא מזמן, אמר, ברור שכל שליח פיצה מקיים יחסי מין עם, עם הגבר או האישה שהוא מביא להם את הפיצה. בסוף, אחרי שכנוע ותיווך, הוא הסכים להגיד שאולי זה רק בחול, אולי בארץ זה באמת לא... הכל מתוך החדר. מותאם לא מותאם, שוב, הכל מאוד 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 קשה להבין מה מותאם, מה לא מותאם. הסכמה נושא מאוד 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 בעייתי, שגם לגביו קשה לנו לשים היום גבול ברור. הצטלמתי עם החבר שלי כשהיינו חברים, הוא שמר את התמונות. אחרי שאנחנו מפרידים, נפרדים, הוא מעלה אותם לאינטרנט. כן, אני הסכמתי להצטלם, כן, אני הסכמתי, אבל הדברים מאוד מאוד לא ברורים. הייתי עם חבר שלי, הוא ביקש ממני לעשות טוב גם לחברים שלו, אני הסכמתי. זה נקרא הסכמה מודעת, הסכמה מדעת, לא ממש. גם פה הגבול מאוד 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 לא ברור. נחזור, רגע, אני ממש אעבור על זה במהירות. נהוג להגדיר התנהגות מינית על הרצף הזה שראינו קודם. אנחנו לא מתייחסים להתנהגות מינית כנטולת קונטקסט. אנחנו לא אומרים קיום יחסי מין בגיל 19, או קיום יחסי מין, אנחנו רוצים לדעת באיזה גיל, מה גיל הפרטנרים, באיזה מקום, באיזה זמן. באיזה חברה, זאת אומרת, יש לנו גם את ההקשרים האישיים, גם את ההקשרים התרבותיים, חברתיים, ואנחנו בודקים את הדברים לאור הדברים האלה, סוג ואופי ההתנהגות, כמובן. בהתנהגות מינית לא מותאמת, מה שאנחנו בעצם מוצאים, שגיל המגעים המיניים, לאו דווקא יחסי מין, אבל גיל ה... התנסויות המיניות והמגעים המיניים הוא צעיר יותר. לא בפרטיות, כבר הדגמתי לכם את כל הנושא של פרטיות. כל זמן מתאים לפעילות מינית, צפייה בפורנו, עוננות, כל מקום, כל זמן. התדירות היא אינטנסיבית יותר. גבולות ההסכמה, כמו שאמרנו, מתשתשים, ולגבי סוג ואופי ההתנהגות, אנחנו רואים היום יותר התנסויות שכוללות מין קבוצתי. מין אנלי בכלל הפך להיות לאמצעי המניעה הכי מקובל אצל בני הנוער. כמה פרטנרים אמרנו, והתנהגויות פטישיסטיות. אני רוצה להגיד כאן מילה על הפורנו. נכון שיש גיוון אינסופי, אבל יש גם בתוך הגיוון הזה, בתוך המרחב האדיר הזה של אפשרויות, קטגוריות, תנוחות וכולי, יש גם ספציפיקציות מאוד שיורדות לרזולוציות מאוד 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 נמוכות של, והבני נוער שנחשפים ומפתחים לפעמים טעם מאוד מסוים ומאוד ספציפי לסוג מאוד מסוים של גירוי מיני, של מה מאפשר להם להגיע לפורקן מיני, אז אנחנו מוצאים את זה גם במסגרת ההתנסות הכללית, בגיל שהוא לא מתאים כמובן, וגם זה משפיע מאוד על לא רק על ההתפתחות המינית, אלא גם על התפקוד המיני כבוגרים. אנחנו נראה עכשיו, יכול להיות שחלקכם ראיתם לפני שנה בערך, ביומן שבת בערוץ 2, פורסמו רעיונות עם בני נוער לגבי פורנו. אני גזרתי מזה דקה. הרבה ביטורים, מבחינה גופנית, מבחינה נפשית, ואיך להתמודד עם הכל, כדי ש...
להתאים את עצמך לבן אדם. כאילו, לגברים לבני נוער שיש היום. אני יודעת מחברות שלי שכאילו סיפרו לי על כל מיני תנוחות כאלה ואחרות שהבנים סיפרו מהם, וזה כאילו... תירגע. היא לא אקרובטית והיא לא... לא יכולה להגיע עם הרגל לאף או משהו כזה, אז כאילו... אתה רואה סרטונים, מן הסתם, אז אתה גם רואה עוד זוויות לעשות דברים חדשים. כאילו, כל התנוחות למיניהם וכל הדברים האלה. אז אתה לומד גם דרך הזה, דרך מצפייה. אתם סיבות, בנים היו נוגעים לבנות בתחת, כאילו, ככה בלי... בלי בושה. ואת חושבת שזה בגלל הפורנו? בטח, זה בגלל הפורנו, זה בגלל שהם רואים דברים כאלה, אומרים, גם לי מותר לעשות את זה, אני רואה תחת, גם לי מותר לגעת בו. אז כמו שאתם רואים, כל הנושא של הסכמה, כל הנושא של... יש פה אפילו בעצם תיאור של פגיעה. אנחנו לא יודעת כמה ילדים, מחנכים, הורים יגדירו את זה ככה, אבל בפועל היא מתארת פגיעה. והכניסה הזאת זה ככה מעביר אותנו בבולה לנושא של התנהגות מסתכנת. אז כמו שגיא אמר, עצם החשיפה לפורנו מהווה סקסואליזציה טראומטית. גבולות ההסכמה מטושטשים לא רק אצל המקרבן, אלא גם אצל מי שנכנס למצבי סיכון. אנחנו מוצאים בני נוער שמקיימים פעילות מינית, שוב, לאו דווקא יחסי מין, בלי מודעות מספקת למצבי סיכון חברתיים, אישיים, בריאותיים בוודאי. כל הנושא של חשיפה עצמית, צילום עצמי, העלאת תמונות, שיתוף תמונות, חיים היום בעידן הפייס, מצטלמים מעלים, מצטלמים מעלים, בלי לשאול, כן, כן אני רוצה, מי אני רוצה שיראה את זה, האם בכלל, עיצוב הגוף לפי המודל הפורנוגרפי, שוב, גיא דיבר על זה קצת, וגם מצבים של פגיעה עצמית, של, אנחנו תכף נראה קטע מהסרט הצרפתי, אנחנו נראה, כל הנושא הזה של התנהגות מינית מסתכנת, אנחנו נראה אותו בצורה מאוד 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 קשה בתיאור של הבחורה. אבל אנחנו מוצאים גם מצבים של עוננות עד כדי כאב, של שימוש בחפצים, של כניסה למצבי סיכון מיניים. זהו, אני רוצה להגיד מילה על הסרט. קודם כל זה סרט שעשתה במאית צרפתית בשם אלה סרפונטיין. זה הוקרן בערוץ 8 הצרפתי, זה נקרא ארטה. אחרי זה זה הוקרן גם בארץ, לדעתי, ב-YES DOKU. והיא פשוט ראינה בני נוער לגבי מגוון דברים ביחס לשימוש בפורנוגרפיה. אני רוצה להגיד שהקטע לא פשוט לצפייה, וככה תשימו לב על הדברים שדיברנו עליהם, של הסכמה, של כניסה למצבי סיכון, של ריבוי פרטנרים, כל הדברים האלה, של ביצוע דברים שלא בהכרח רוצים, שימו לב לכל הדברים האלה בסרט. Déjà à la base, hein, que j'aime pas spécialement, mais que je fais obligatoirement parce que ça fait plaisir, c'est la levrette. Parce que ça fait mal au fond, mais on le fait quand même parce que je sais que c'est ce que les mecs kiffent et que parfois ils sont gênés de nous le proposer parce qu'ils ont l'habitude que les filles refusent. Donc c'est moi qui vais prendre l'initiative de lui proposer pour être sûr qu'il soit content. Et la sodomie? Oui, pareil. Alors là, moi, j'ai pas encore compris où était le kiff. Tout le monde en parle. Et puis les mecs aiment aussi. Donc je le fais d'une part pour que les mecs prennent leurs pieds, et puis d'autre part pour voir aussi où est-ce que je peux prendre mon plaisir. Mais tu te forces quand même, du coup, parce que tu dis... Ouais, bien sûr. Bah oui, oui, parce que on se force autant que quand on fait une nouvelle position ou un truc à plusieurs qu'on n'a pas forcément envie de faire. Parce que voilà, on se force parce qu'il y a des trucs à essayer.
Mais j'ai l'impression quand même que tu n'as pas de plaisir dans ce genre de rapport. C'est pas que c'est pas du plaisir, c'est qu'on réfléchit trop. C'est-à-dire qu'on est six. Je dis voilà, alors il y a celui-là qui est sur moi, l'autre il est par derrière, qu'est-ce que je fais? Il y a celui-là qui est devant. Bon, bah c'est plus. On réfléchit trop pour se lâcher. C'est vraiment du porno, quoi. Reproduction de film porno. Dans le rapport sexuel, il faut que le mec il soit comment pour t'exciter? Je m'en fous. Je m'en fous complètement. Parce que ce qui m'excite, c'est son plaisir à lui. Donc moi, dans ma vision des choses, dans la pornographie, c'est faire plaisir à l'autre. Donc il n'y a pas de souci de physique. C'est pas mon excitation qui pose problème. Toi, t'es comment physiquement? T'es épilée, piercée Épilée, oui, c'est important, par exemple. Mais épilée intégralement? Quasiment. Parce que ça, c'est un truc d'imagerie porno aussi. Ouais, c'est vrai. Mais ça influence beaucoup les mecs. Non, et puis c'est surtout pour moi aussi, c'est... Parce que je me sens mieux si je sens que je suis désirable. Mais on est désirable quand on ressemble à une actrice de cul, tu crois? Bah quand on fait du cul, forcément. מפאת קוצר הזמן אנחנו צריכים לעשות מעבר מהיר להתנהגות מינית כפייתית והתמכרות לפורנו. אני לא אוכל להיכנס עכשיו להבדל בין צריכה קומפולסיבית של פורנוגרפיה להתמכרות למין, כי באמת אין לנו זמן, אבל אני רק אגיד שכמו עם כל סם, גם צריכת פורנו עלולה להיות ממכרת. ונתונים לא מאוד אחרונים, אני חייבת להגיד, מלפני כמה שנים כבר, מדברים על זה ששליש מהנערים ו10% מהנערות בארצות הברית מכורים לפורנו באינטרנט. התמכרות לפורנו, כמו כל התמכרות אחרת, גורמת לירידה באיכות החיים של המכור ולפגיעה מאוד משמעותית מבחינה חברתית, בין אישית, לימודית, זוגית, לגבי הגילאים שזה כבר רלוונטי. היא גם גורמת למכור תחושות של בושה, ירידה בערך העצמי, גועל. אנחנו נראה עוד סרטון על מאותו סרט, עוד קטע מאותו סרט תכף, עוד כמה דקות. אני רוצה רגע שננסה להבין איך בעצם נוצרת ההתניה הזאת בין צריכת פורנו לויסות רגשי, שהיא בעצם מתיישבת על מעגל ההתמכרות ובעצם בונה את כל פעם שאני עצוב, משועמם, בודד, לא יודעת מה, כל מצב רגשי, אני אלך לפורנו ואני ארגיש טוב. מכורים מתארים את זה כתרופה הכי טובה, גם אחרי שנתיים שלוש של גמילה, אין תרופה יותר טובה מבחינת העוצמות, מבחינת המיידיות, מבחינת זה שזה תמיד זמין, קיים, חינמי וכולי, מכל הבחינות האלה, אבל בעיקר אני חושבת מבחינת העוצמה והאפקט של המהיר של פורנו לויסות הרגשי, משהו שמאוד מאוד מאוד קשה להתמודד איתו. once המנגנון הזה נוצר, ברגע שההתניה הזאת נוצרת. אז מה יש לנו? יש לנו צפייה בפורנו, עוננות בדרך כלל, ברוב המצבים צפייה בפורנו מלווה בעוננות, תחושת הנאה והקלה. אם בכל השלבים האלה היה שם מתישהו איזשהו טריגר רגשי, כי יכול להיות הדברים האלה כבר ראינו שהגיל, גיל החשיפה וגיל הצפייה בפורנו הוא הרבה פעמים הניסיון המיני הראשון עוד לפני שמתחיל בעצם ההתפתחות, ההתבגרות המינית. אם היה שם טריגר רגשי, אז טק נוצרת לנו ההתניה, ואז כל פעם שיהיה איזשהו טריגר רגשי שקשה להתמודד איתו, אנחנו נחפש את הפורנו. אצל המכורים במצבים היותר קשים, עצם השימוש בפורנו והמשך השימוש בפורנו וחוסר היכולת
להפסיק להשתמש בפורנו, למרות שזה פוגע לי בחיים, היא לכשעצמה מהווה כבר טריגר, טריגר רגשי לא טוב, כי אחרי שאני לא מצליח להפסיק ואני ממשיך להשתמש ולצרוך ולצרוך, אני מרגיש לא טוב, אני מרגיש מגעיל, אני מרגיש... לא ראיתי. ואז עוד פעם, ככה המעגל מזין את עצמו כל הזמן. ומה שקורה לנו, שבעצם גם יש מאפיינים, שוב, אין לי זמן להיכנס אליהם, של מכורים למין, גם מאפיינים אישיים, גם מאפיינים משפחתיים, אבל במספרים האלה שאנחנו מדברים עליהם, של 30%, גם נערים ונערות שהם נחשבים נורמטיביים ושבאופן אחר, ללא החשיפה לפורנו, לא היו אולי מתמכרים, הם לא מהסוג המתמכר, בוא נגיד ככה, כן מוצאים את עצמם מכורים לפורנו באינטרנט, או לפחות צורכים באופן קומפולסיבי. אין לנו זמן לאתגר את השאלה האם מדובר במכורים הקלאסיים, אז נעבור הלאה. התסמינים שאנחנו רואים בהתמכרות לפורנו זה קודם כל תהליכי התרגלות וסבילות לחומר, מה שמביא לשימוש בחומר קשה יותר ויותר, וגם בתדירות הולכת וגדלה. תחושות של קריז כשאין את החומר, הכללה ומחשבות תורדניות, כל הנשים איבר מין מעלך, אני הייתי מאוד, מאוד קיבסתי את המילה ששמעתי בחדר, ופגיעה, כמו שאמרנו, בתפקוד הלימודי, החברתי, המשפחתי והבריאותי. חשוב לי, למרות קוצר הזמן, לראות את הנער שמתאר מה קורה לו כשהוא מכור. J'ai vu mon premier film porno quand j'avais 5 ans. La première image que j'ai vue, je m'en souviendrai toute ma vie, je crois que ça devait être un cunnilingus en gros plan. J'ai cru que c'était un film genre urgence, où on était en train d'opérer quelqu'un, où je comprenais pas trop ce qui se passait. Je sais que c'est des images qui n'ont plus jamais vraiment quitté mon esprit. Vers 7-8 ans, je devais en voir, pas régulièrement, mais de temps en temps, parce que j'étais pas dans un contexte familial qui me rendait spécialement heureux, et j'avais rien à faire de mon temps, donc c'était plus un besoin à la fois d'occuper mon temps et de m'occuper l'esprit que une envie de savoir, en fait. À quel moment ça s'est un peu intensifié ? Le moment où ça a commencé à vraiment devenir obsédant, je dirais que c'est au collège. Et c'était quoi, tous les jours, du coup ? Oh, c'était plusieurs fois par semaine, ça c'est certain, quoi. Je me rappelle être descendu plusieurs fois la nuit pour regarder un film. Puis ça pouvait être des après-midi entières, passer dans un film porno, à se masturber, jusqu'à ce que ça fasse mal, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus plaisir, quoi. Et ça, c'était à... 13-14 ans. Ça, c'était à 12-13-14 ans, ouais. C'est quelque chose qui... Voilà, qui me domine, sur lequel j'ai pas de pouvoir. Je me suis vraiment rendu compte que j'avais un problème, que ce serait difficile d'en sortir, que j'étais pas quelqu'un de normal, en fait. C'est un mécanisme qui s'est complètement installé en moi, qui fait que dès qu'aujourd'hui j'ai accumulé des angoisses, que j'ai accumulé une certaine dose de stress, que j'ai accumulé des frustrations, ça va être une soupape. Ça va être mon moyen de me détendre. Ça va devenir quelque chose qui est nécessaire pour pouvoir me sentir mieux. Mais c'est comme un shoot ? Exactement. C'est exactement la même chose. Le manque physique, il est là, le manque psychologique, il est là aussi. On est exactement dans la même démarche que pour l'alcool, que pour la cigarette, que pour les drogues dures. On a besoin d'agrandir sa dose. Là, c'est exactement pareil. On s'habitue aux images qu'on voit. Donc, on va chercher à plus les diversifier. Et on va forcément tomber dans des choses comme... dans des images qui sont pas acceptables, hein, moralement, qui sont pas acceptables du tout. Mais qui sont des images que tu regardes?
mais qui sont des images qu'on regarde. Et sur lesquelles on se masturbe. Et sur lesquelles on se masturbe. Et raconter un manque, c'est quoi? On se retrouve exactement dans la même position qu'un alcoolique, qui se retrouve chez lui, qui est dépendant, qui a plus rien à boire. Ben, on fait tous les placards. Enfin, moi, je me souviens avoir passé des soirées sur mon ordinateur, dans des périodes où j'avais pas internet, et essayer à refaire absolument tous les dossiers, mais tous les dossiers, pour essayer de retrouver la moindre image pornographique. C'est la chose dont j'ai le plus honte, c'est... Enfin, je peux dire que c'est mon petit secret, mais c'est un secret qui est vachement pesant. נשאר לנו החלק של הקשר בין צפייה בפורנו והשפעה של צפייה בפורנו על פגיעות מיניות. אין לי זמן, אני אגיד באופן כללי שבבית בהרצאה האחרונה שלה תרחיב על זה. אני רק רוצה להביא לכם ככה כמה נתונים מחקריים. אז גילו שבהשפעת הפורנו יש יריד הפחתה בעקבות הפנימיות, בעקבות חברתיות, בהתנגדות של אנשים לביצוע התנהגויות מיניות שלהם לא מעוניינים בהם, והפחתת ההתנגדות של קורבנות פוטנציאליים, הפחתת היכולת האמפתית של הפרט והגברת מצבים של כפייה מינית, כשצריכת פורנו מוגברת נחשבת למנבא חזק ביותר של מוכנות ונטייה לתקיפה מינית ולהטרדה מינית בכל הגילאים. היא מהווה תשתית רעיונית לתכנון פגיעות, את זה אנחנו ממש רואים בקליניקה, סצנות שמועתקות, ראיתי בפורנו, עשיתי לאח שלי, עשיתי לאחות שלי, קשרתי אותה לכיסא ונגעתי לה באיבר מין, כי זה מה שראיתי בסרט פורנו, זה ממש מצוטט אחד לאחד. כרגע, אני רוצה רגע מילה לא מהמחקרים, אלא מחדר הטיפולים. אנחנו כן רואים ירידה בגיל הפוגעים ובגיל הנפגעים. אנחנו רואים הרבה יותר פגיעות מיניות בכלל ב-4-5 שנים האחרונות. ואנחנו רואים שינוי באופי ההתנהגויות. כמו שאמרתי, התנהגויות שמחכות סצנות פורנוגרפיות. גם הסוג וגם התדירות של פורנוגרפיה מהווים גורם סיכון לרצידיביזם מיני, זאת אומרת להישנות פגיעה מינית אצל אנשים שמסווגים כבעלי רמת מסוכנות גבוהה. 33% מבעלי נטייה לאלימות, לאו דווקא מינית, ביצעו פגיעות חוזרות בעלות תוכן מיני בהשפעת הפורנוגרפיה. תוכן פורנוגרפי מהווה גורם סיכון בכל רמות המסוכנות, חשיפה לתכנים מיניים סוטים ובלתי קונבנציונליים, שכמו שפולה ציטטה קודם, יש 80% כאלה שמערבים שימוש בכוח ואלימות והשפלה, מגבירים את הנטייה להישנות פגיעות מיניות, בלי קשר לגורמי סיכון קודמים. אחוז ניכר של הפוגעים צורכים פורנוגרפיה באופן קבוע וקומפולסיבי, אני שוב יכולה להגיד, כאילו בדומה למה שנמצא במחקרים, שבחדר רואים את זה שוב ושוב ושוב ושוב. אני לא אגיד שכל מי שצופה בפורנו מבצע פגיעות מיניות, ממש לא. אבל כל מי שפוגע, או ב-99.9% צופה בפורנו וצופה מסיבי בפורנו. אני רוצה לסיים בפוסט מתוך אתר שנקרא יחסי מין, הגיגים של אנשים על מגדר, האני המיני, מיניות גברית בצל הפורנוגרפיה. הדה-הומניזציה מתחילה בתוכי. הבנתי שבשביל ליהנות ממין, אני צריך קודם כל לראות את עצמי כאובייקט פיזי, נטול רגשות רבים קרובים לליבי, ובמקביל להשליך רגשות של כעס, אלימות ושליטה על גוף האישה שנמצא מולי. ייתכן שזה בגלל שכבר מההתחלה כשאתה רואה פורנוגרפיה, הגוף הגברי המבצע על המסך הוא לא שלך. מראש אתה לומד לחוות משגל כסוג של תיאטרון בובות. תודה רבה.